No matter why party a trillin' alla boom while booba wipe out. Bali Aldana. Bali le forfero table forfera. Ben? Hotel hot wipe out? Yes. אז עוד רבע שעה יתחיל וואו פאוט, בינתיים אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, תשתה בינתיים, אחניק אחנקק. לקח לי זמן, עכשיו אני אראה לתום המניוק הזה מה זה וואו פאוט. תורת יוסף עולה עין, שהשם ישמור אותי, מיצר הרע, מחבר רע, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מעלי שכינת האל, תמות תפשין פלישתים, אמא!